מי מהילדים רוצה להראות לנו איך מוחאים מחיאות כפיים סוערות? מזג האוויר סוער יותר בחוץ, ולמרות שאתם רואים פה מטריות גדולות, לא עומד לרדת גשם היום, אז בואו ננסה שוב מחיאות כפיים סוערות. אוקיי, בואו נעשה משהו מסובך יותר, בואו תצטרף לחברים. מי יודע לעשות שני דברים ביחד? גם מחיאות כפיים וגם לצעוק חזק? נויה, בואו נראה. מה שאנחנו עושים עכשיו, חברים, זו חזרה גנרלית אחרונה. מי שנמצא ברוך הבא, מי שהגיע עכשיו, אנחנו מאוד שמחים שהגעתם. אנחנו כרגע מתחילים. וואו, איזו מתנה, איזו מתנה. אבל תצטרכי לחכות בסבלנות עד הסוף כדי לפתוח אותה. חזרה גנרלית, ומיד אנחנו נזמין לבמה את נויה לפתיחת החגיגות. אוקיי, מוכנים? ילדים וילדות, חברים וחברות, קבלו הבנתם למה עשיתי חזרה גנרלית? כי חלק מהילדים חולמים. אנחנו מכל החברים שבאו לחגוג איתך את יום ההולדת ומאוד שמחים ומוחאים כפיים כל הזמן. יופי, טופים. אנחנו הולכים לצאת בדרך לתחרות שנקראת הכוכב הבא של ישראל. אני רוצה להכריז על השופטת הגדולה בתחרות, נויה! נויה תקבע היום מי הזוכה הגדול במשחק ומי יזכה אולי ב1,000,000 שקלים. חברים וחברות, אתם מוכנים? כן? כן, בוודאי. אוקיי. כולם שרים! כולם שרים! אוקיי, הם לא חייבים להיות כאיש אחד, אלא כל ילד בתורו. השיר שהם בחרו, שימו לב, הוא שיר של מוקי, ונקרא... איזה שיר אדיר! שיר מהמם! אוקיי, חברים, מי שמכיר מוזמן להצטרף. בואו, חמודה, זה ממש לא אמור להיות טוב. בואו, תשאירי שם. ילדים שמכירים אנחנו... שנים זולות כמו מים שמחות להיות קרוב זה כאילו הלהיט זה קונה וזה כאילו השלום הוא ממש תפס גם אצל הילדים. חבל, זמן. זה הזמן שלך לשמוח. לראות את העולם הזה ככה גיבור. ילד שלי, הכל מחכה רק לך. לאט אתה תמיד לחבק ולשמור אותך. עד סוף העולם נותן לך. ילד שלי, איזה ביצוע מרגש, תעודדו אותה, מחיאות כפיים. אוקיי, מחיאות כפיים סוערות, ואנחנו נבחר עכשיו, נויה, בנוסף אלייך, שימי לב, מתמודד אחד מהבנים. מי רוצה לנסות?
בנים להצביע. בוא נראה. את עומדת עכשיו איפה שהמסך שלנו. אילון כבר מכין אתכם למשימה הבאה. המשימה הבאה, משימת רעש ותנועה. אחד, ילדים שיודעים לזוז, שלא מפחד לרקוד ושבא לעשות. לא אני בוחר, אני שם אחד עם מיקרופון. אוקיי. אין בעיה, הכל בסדר. זהו, כל השאר חמודים כתפה אחורה, נשאיר שם את אזור הבמה פתוח. בנות, אתם מעודדות, תנו. אתם מוכנים? 2 צאו לדרך. לא, רק לצד אחד, שימו לב, הפוך. מעולה, הנה הוא יוצא לדרך. לעודד אותם, לא, יא. היית מצוין. נויה, בוא נבחר על זריז. מי שלא בחר בו עכשיו, נבחר בו אחר כך. אוקיי, עוד בן אחד. שמיים. הופ, עד הבנים מתגלגל. זה מי שראשון. האם הבנות מרוכזות יותר מהבנים? מי נשאר אחרון? איך קוראים לך? עמית. עמית? שמיים. גרביים. שמיים. גרביים. שמיים. למטה. גרביים. למעלה, הופ! נוחיו את הפעם לנויה. נויה, בוא לידי, אתה עשית ונקלט. השיפוט. נויה, את מבלבלת אותה. שמיים, גרביים, שמיים, דליס, שמיים. אוי. שלב הגמר, תנו להם את הכפיים. לעודד. גרביים, שמיים, דליס, שמיים, גרביים, שמיים, גרביים. לא, אני חייב לעצור, אני לא מכיר. זה הזמן להצטרף. תל אביב, לחצות, הרוח לא רוצה לנשום. והלכות לא מרפה אותי חונקת. בית קפה בין השכונות, לא כיבוד. יש לנו שירותים, הקבוצה של השנייה. כולם! אני לא בטוח מה לומר, אם כדאי מעל הגשם, לסגת. ילדים מכירים? בדרשות לפי הקצב. מוכנים? היא מספינה, פותחתנו לא הולכים לישון, נכון? כולם! פותחת דלת, צריכה קטן שניסן, אני רוצה לשתות, אני מרגיש לך. בנות, תעקבו על הסגלת החול
וכוכבת יום ההולדת שלנו, שנבחר את השיר הזה ברקע, מחיאות כפיים, נויה! מתלוננת על החום, איזה חום, אולי נזוז שואלת, גם המתים רשמו לה משכורת לדרך השלום, נתחיל חשבון, כל האנשים פה מברמת, רק במקום כאן בגלל החום, איזה חום, אם אתה רוצה אתה יכול לשמור הלילה לא עושים חשבון. מחיאות כפיים! וואו, כמה נקודות ניתן להם, זה את קובעת לבד. חברים וחברות, אני יושב תמיד שולחן מאחוריה, למחשבות שלה רק אני יודע, לשיער שלה יש ריח משגע, כשנגמר היום אני כבר מתגעגע, עד שיש לי אומץ אני פתאום מתאבד, ונעצר ברגע האמת, כל היכולת שלך כבר לא קשה, אבל לא יודע את כל אני רוצה שהיא תבוא איתי לסרט בתוך הראש שלי הספק אחר שלי כל הלב שלי זז לזוז לפי הדרך לכל המדינה שלי שהיא תבואי בתוך הראש שלי הספק אחר שלי כל הלב שלי When you listen to love, into the shit, into the shit, when we are in the club, all eyes on us, all eyes on us, all eyes on us. אני מאוד מתרגשת להיות בואו מחיאות כפיים, הוא לא מתבלבל משום דבר, בואו נעשה משהו קטן, נויה, את חברה נהדרת, איזה כיף שאני איתך בכיתה. נויה, את חברה נהדרת, איזה כיף שאני איתך בכיתה. מעולה. תנו לה מחיאות כפיים, המשפט כמובן במשימה יהיה הרבה שום בשושי. בשושי, לא בשושי, מה אמרתי? סושי. אנחנו עוברים אליי, להתרכז, איך קוראים לה? רוני תגיד עכשיו את המשפט, סשה שמה שום בסושי. בשוסי, מה פתאום בשוסי? להתרכז. נויה, אם את רוצה עכשיו או אחריה? אוקיי, אנחנו עוברים לשחקנית השלישית שקוראים לה? לא, זה קל מאוד, תגידי לאט. סשה, לא מושי, לא סוסי גם, נכון. סשה שמה שום בסושי. סשה שמה שום בסושי. תנו לה מחיאות כפיים!
יש לך נקודות, אלא אם כן נויה תחליט שהיא מצליחה בתחרות הזו, ואז המתחרה מולה ראש בראש. יש ילדה, קודם כל עידוד. נויה, נויה, וואו, מחיאות כפיים. במצב כזה שיש לנו שתי שחקניות בגמר, יש לך שתי אפשרויות נועה. אחד, משפט קשה יותר. שתיים, אבן יער או מספריים. אוקיי, שניכם יושבים על המחצלת, פנים על אולפנים, יד מאחורי הגב. ילדים, אתם יודעים איך שרים את השיר? יש לנו מנצחת, תנו לו מחיאות כפיים. אוקיי, זה הסיבוב השני במשימות, ואנחנו עוברים עכשיו לזמרים. שימו לב. מחיאות כפיים סוערות של הילדים. אני רוצה לשמוע את החצאיות. חצאיות, חצאיות. חצאיות. אתם מעודדים? אילון, תסדר לו את ה... מוכנים? 3, 4, גם ידיים, גם חצאיות. מי יקבל 20 נקודות? כל הילדים מחיאות כפיים. נויה, ומי מתחרי? כולם עובדים. אתם שרים, איפה הכפיים? אתם שרים, איפה הכפיים? מחיאות כפיים. קצב הרגליים. תודה רבה נויה. נבחרים בזוכה שלך, אל תגלי לנו. יש לנו שריקה ראשונה. ממשיכים, ממשיכים, ממשיכים. 15 נקודות. מי יזכה ב-15 נקודות? 15 נקודות. מי יזכה ב-10 נקודות? עד 20. מי יזכה ב-10 נקודות? שימו לתוך הראש. לא יפות. יופי. מי תזכה ב-10 נקודות? אתם לא מעודדים. יש לנו שריקה! מחיאות כפיים. הצלחנו ממש בשלוש שניות האחרונות. תנו לה מחיאות כפיים. והיא צועק הכי חזק. אוקיי. התחרות הבאה היא תחרות
ריקודים, נויה תבחר עוד שתי בנות. כל אחד שתיים. קדימה, קדימה, מהר, מהר. מי לא הספיק? 5, 4. נויה, איך אחרת המשימות? ילדים, מה למרצלת? רק נויה באזור עכשיו. נויה, כל הילדים מחכים לריקוד הבא. מי קופץ הכי גבוה? פייק! משימות ריקודים, הנה נויה! 1, 2, 3, 4. כולם קופצים עכשיו. כולם שרים איתנו. צ'ק, צ'ק, צ'ק. רגע, לא, רק לא ישר, לא ידימו רחבת המשימות. אוקיי, נויה בחרה לרקוד איתכם את הריקוד נוסה. בואי, תעמדי שם, נויה, כולם, פנים לנו, לא אליי, אל נויה שמרגינה. שרים, ביי! Se eu te pego, ai, delícia, delícia, אישה ממש חזק. ai, se eu te pego, ai, se eu te pego, hein? נויה, את רוקדת יפה מאוד, אבל מה? Ai, se eu te pego, ai, se eu te pego, delícia, delícia, assim você mata. Ai, se eu te pego, קופצים גבוה, כולם צועקים, מזל טוב! Ai, se eu te pego, Na balada, tá, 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 tá. מחיאות כפיים לכל הילדים, להחזיר את הבלבונים ולשבת. אני רק יכול לנחש. גיבוע. לא יודעים, כפיים לגלבוע! גלבוע, ברחוב, במצד ידיים, אתה הזוכה הגדול שלנו. ילדים, מיד, המנה הראשונה בתפריט, צוות מאסטר שף כבר מוכן בפניכם. פותחים את המרפסת! בוא, לצאת. לצאת. הכל יפה, חוץ מהניקי. אז זה קיקי. 4 תזכי לשנה הבאה עד 120 שנה. היום יום הולדת, היום יום הולדת, היום יום הולדת לנויה. היום יום הולדת, היום יום הולדת, היום יום הולדת חג לשמח וזה לפורח, יום הולדת חג לשמח וזה לפורח, היום יום הולדת לנויה. מי רוצה להרים את 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. בשנה הבאה עד 120 שנה. כל הכבוד.
היי. גימל 2, האלוף. לא,